חברים, כאן אופק, והיום אנחנו עומדים לפתוח את הסטורות הזה ואת המטבעות בשני משתמשים שלי, ולא רק זה, גם את השישה ביצים שנתנו לנו בחינם. עוד נכנסתי תקרא ובטח שפתח האמת לי זה לא כל כך הרבה זמן. טוב, אז אני אעבור למשתמש השני ופתח את הסטורות. אני אתחיל את זה במשתמש השני. והנה אנחנו במשתמש השני, היה לי 7 משתמשים כמובן פעם, כאילו עדיין אני יכול לשחרר אותם, כן? זה לא שאי אפשר יותר, אבל אתם יודעים, לשחרר את הטלפון, שחזרתי בינתיים רק 2, אז כנראה שחזר את האחרים אחת. טוב, בוא נפתח את הפרס, תפתח את הפרס כדי שנראה, לקחת אותם לפני שטוב, לא, אני כנראה מעמד לעלות סרטון של קוואד בסטר בקרוב ובקרוב זה ממש בעוד חודש בערך. רגע, הנה, 6 ביצים. אוקיי, בסדר ראשונה שלי ובשנה כזאת, אני רוצה רק לבוא אני נתתי לקר. אוקיי, היי. לבד, סבבה. רק אתמול הביאו לי אותו בחינם. רגע, זה נראה לי האחרונה. ביטציה? לא. טוב, אני אחזור לכם שאני אכנס למשתמש הראשי. כן, יאללה, אנחנו משתמש השני. כן, לקחתי. פליז משהו טוב. Is something good. זה אומר באנגלית, פליז משהו. בבקשה משהו. אומייגאד. לא, זה מוטציה. טוב. עוד אפיק. אומייגאד. לא! למה? אני לא לג'נדרי. יש. עוד 2. עוד 2 ביצים. לא! נו די! עוד מוטציה? טוב, זה היה הסרטון, מקווה שנהנתם. עד כאן, יאללה ביי!